פתח תקווה לא אקטיבית בחלק הקדמי, הרוב נופל על רש 2, גם קודם ששריק בצד, גם עכשיו ששריק בשפיט. אלקסיס חיה מזרח, משאיר את הכדור בחיים. בבקו, קיניונס, אקבר לא מספיק טובה, אבל אושר! איזה שער. אוסק אושר, פחות משתי דקות במחצית השנייה, מחזיר את הפועל פתח תקווה לעניינים עם שער יוצא מן הכלל שנותן קצת אושר לאופר טסל פאפה בין ה-22 שצריך לומר. רגע, אנחנו נראה מה עידן דהן אומר. תוך דקה התשובה של הפועל ירושלים עם עידן דהן שהולך כל הדרך ל3-1 של הפועל ירושלים. אופק אושר לא היה שם בהגנה, אבל עידן דהן מראה לנו שהפועל ירושלים הביא הרכש פשוט אדיר. כדור אלגנטי לדהן שמנסה לעבור את אושר שלא נותן לו, ואולי גם לא נותן לו עם איזושהי חוותה. בוא נראה מה לנו שם במרדף הזה אחרי הכדור. נחת לדעתי לא טוב על היד. כדור עומק ענק, הדגל לא עולה, השטה, השטה! איזה קור רוח של הוואקה, השטה! 4-1 להפועל ירושלים, והוא בהחלט מנחית עוד מסמר בארון של חשביה. באיזו קלות הוא עשה את השער. יכולה לצאת מזכרת מהמשחק הזה, היא תיקח את זה לשיפור. כדור ארוך מעניין לעבר דון, סאפינן משתלט נהדר, וברגע האחרון לפני שהוא מגיע למסגרת של חשביה וישאר העומד פנות. אחד על אחד טוב, מהירות, הוא מאוד מאוד אינטנסיבי, קצבי, תראה איזה יופי. זאדה, תראו את זאדה, איזה שער ענק! הוא עונה לנו בפעולה אחת סופית, באמת, הפעולה האחרונה. היא הקפיד על הפעולות האחרונות, ובאמת זה מה שחסר לו מבחינת מספרים, כדי שיהיה לו מספרים והוא יהיה משמעותי, והנה, הפעם הוא הקפיד, הצעה של חשביה. בכלל, משחק הגנה לא מספיק טוב של הפועל פתח תקווה, אבל זאדה יכול מאוד להיות שהשנה שעברה הייתה ככה שנת התחשלות, ואולי גם ממנו. בפיר מציץ בשעון ושורק לסיום. הפועל ירושלים עם ניצחון ראשון בגביע הטוטו העונה. היא עושה את זה עם 5-1 גדול על הפועל פתח תקווה, עם 5 כובשים שונים והצגה אחת גדולה במושבה.